דרך עולי הרגלים, הדרך שכל עולי הרגל היו עושים מלמטה בירושלים לכיוון ההר למעלה, הר ציון, ירקתי צפון, קריית מלך רב, הדרך שהיו עולים בשמחה ובססון, הדרך שדוד המלך מספר עליה כי יעבור בסך, אדדם עד בית אלוקים בכל רינה ותודה המון חוגג, הדרך הזו הופכת להיות מלכודת מוות בחורבן בית שני. אנחנו נכנסים מתחת לדרך, יכולים לראות מלמטה את המרצפות של הרחוב של דרך עולי הרגלים. כאן, מתחת לרחוב, עוברת תעלת ניקוז מים. ירושלים, אזור הררי, המים מתנגזים ויורדים למטה דרך תעלות. אנחנו באחת התעלות מתחת לדרך, מתחת לרחוב של עולי הרגלים. לכאן בורחים אנשי ירושלים מפני הרומאים. הם מחפשים מקום מסתור, מקום שהרומאים לא יזהו אותם. הם מחפשים מחילות, הם מוצאים את תעלת הניקוז הזאת, יורדים אליה הפנימה ומחכים לראות. מורידים איתם כלי אוכל, מורידים איתם מזון, מורידים איתם מה שצריך כאן לחיות במצור, כל זמן שהם מתחבים מפני הרומאים. אבל הרומאים מגלים אותם. וכשהרומאים מגלים אותם, ככה מספר לנו יוסף בן מתתיהו, כשהרומאים מגלים באכזריות, הם פורצים פרצה לתוך התעלה ממעלה הרחוב. ומתחילים להרוג בשיטתיות אחד אחרי השני מאחרוני אנשי ירושלים בחורבן הבית השני.